Mobilisation générale dans le pays pour nos soldats. On veut les réconforter, on veut les aider, alors on leur envoie des colis, on leur envoie à boire, à manger, des vêtements, du shampoing, des savons, tout ce qu'ils ont besoin sur le front pour savoir qu'on est avec eux, on est derrière eux, on est avec eux, on veut absolument les aider dans cette terrible guerre. Mais qu'ont-ils vraiment besoin? Qu'est-ce que nos soldats ont besoin alors? Rabotai, la réponse en images. אהלן חברים, כולם מתקשרים כל הזמן לשאול מה אתם צריכים, מה אנחנו צריכים. אז כפי שכל הסרטונים כבר ראו והראו, הכל יש, צ'ופרים, סבונים, שמפו, הכל יש. מה צריך עכשיו? צריך כוח, כוח של רוח, כוח של תורה. אז אני קורא לכל תלמידי הישיבות שנמצאים בישיבות הדתיות הלאומיות, בישיבות החרדיות, תשקיעו בסדרי הבוקר, קחו שם של חייל, של מפקד, של קצין, של כל אחד שנמצא בקו החזית ותלמדו להצלחתו, תשבו בסדר בוקר, אל תבטלו את הזמן ותלמדו טוב, תלמדו תורה להצלחת המלחמה הזאת. זה דבר ראשון. דבר שני, שמירת הלשון של המלחמה, אבל לא שמירת הלשון שלא לדבר, זה כבר ברור וידוע. שמירת הלשון של המלחמה, לא להציב, לא לספר סיפורים מורקים שליליים וכל מיני זוועות וכל מיני דברים שקרו, רק שמחה ועוצמה וכוח, אחרי זה נדבר על כל הדברים האחרים. כרגע, שמירת הלשון, רק דברים טובים, חזק קדימה, חזק לכולם. הרבה אנשים שדואגים מה יהיה, ראית מה קורה בלבנון, ראית מה קורה בזה, חבר'ה אין מה לדאוג, הקדוש ברוך הוא איתנו. אם זה מה שאנחנו צריכים לעשות זה להתחזק בשמירת שבת, כי יש שמירה שבת, אל ישמר אלי. חבר'ה, שבת היא מעל הכל. אם אנחנו נשמור שבת, הבנות ילכו בצניעות, זה מה שיעמוד לנו בלבנון, זה מה שיעמוד לנו בחזית. לא אנחנו עם הנשקים נעמוד בחזית ועם הטנקים. הקדוש ברוך הוא והצניעות והשבת, זה מה שישמור עלינו. אוהב אתכם אחים שלי, אין מה להילחץ, הקדוש ברוך הוא איתנו. אנחנו מרגישים אותו בכל רגע ורגע, להתחזק, והקדוש ברוך הוא ישמור אותנו לעולם ועד. רוצים להגיד תודה רבה מכאן לכל בחורי הישיבות שלומדים תורה, שמתאמצים. אנחנו יודעים שזו תקופה לא קלה, אבל בכל זאת אנחנו יודעים ורוצים להגיד לכם שכל הכוח שלנו, הכל זה רק ממכם, מהלימוד תורה, מהתפילות, גם לילדי ישראל שאומרים תהילים, שמתפללים, שלומדים. תודה רבה לכם. אנחנו ממש רוצים פה לשלוח לכם מסר של חיזוק והרבה אהבה. תמשיכו ללמוד כמה שיותר, זה נותן מלא כוח. Vous avez pu voir sur ces images, les soldats de Tsahal ont besoin d'études de la Torah, du Limud Torah, de notre étude de la Torah. Pourquoi? Parce que tout simplement, Rabotai, chaque mot d'étude de la Torah crée un ange protecteur. Ces anges-là vont les aider à se défendre, à se battre et vont surtout les protéger. Ils ont besoin d'études de Torah de tout Am Israël, du plus petit jusqu'au plus grand. Ils ont besoin aussi des lectures de Tehillim. Chaque mot de Tehillim va les protéger. Chaque mot de Tehillim est une flèche, une roquette qu'on va lancer là-bas sur l'ennemi. Et ils ont besoin de tout ça, Rabotai. Ils ont besoin aussi de, comme il a dit ce soldat, de l'étude des lois du Lashon Hara, se renforcer dans l'étude de Lashon Hara. Et pas stamna Lashon Hara aussi qu'on peut dire en ce temps de guerre. Et pourquoi comme ça? Et pourquoi comme ça? Des mots pour rien, on doit se renforcer dans l'étude de Lashon Hara. Ils ont demandé aussi de se renforcer dans la Shmirat Shabbat, l'observance du Shabbat. Ce Shabbat en Israël, on a vu déjà un éveil extraordinaire. Des gens qui ne faisaient pas Shabbat, qui étaient loin du Shabbat, ont décidé ce Shabbat d'allumer les bougies de Shabbat. Ont décidé de laisser la voiture au parking, ont décidé de pas faire leur linge ce Shabbat. Alors ceux qui ne font pas Shabbat vont commencer, ceux qui font Shabbat déjà depuis des années ont pris sur eux de se renforcer dans l'étude de la Torah. Enfin, un dernier point, ils ont demandé de se renforcer dans la Kedusha, dans la Tzniut. Tzniut, Rabotai, la Tzniut. La Tzniut, c'est pas que pour les femmes, c'est aussi pour les hommes. Les femmes, Tzniut, c'est la tenue vestimentaire, la façon de se comporter, de parler, de marcher. Et pour les hommes, c'est aussi la façon de faire attention à ses yeux, ne pas regarder n'importe où, n'importe quoi, n'importe quel moment, faire attention à contrôler ses yeux. Tsahal, Rabotai. Tsahal, ce sont les Rachetevot, les initiales de Tzniut, Agana l'Israël. C'est la Tzniut qui va protéger Am Israël. Alors Bezrat Hashem, renforçons-nous dans l'étude de la Torah, dans l'étude de la Lashon Hara, dans le Shabbat et dans la Tzniut. Et grâce à ça, tous ensemble, grâce à tout notre filote, notre éveil et notre Teshuvah, on va tous ensemble, Bezrat Hashem, amener la Geulah Bimera B'Yameinu. Amen.
מאמינים ומאמינים, ואין לנו על מי להישאר. אלא על אבינו, אבינו שבשמיים. אנחנו מאמינים ומאמינים, ואין לנו על מי להישאר. אלא על אבינו, אבינו שבשמיים.